גבירותיי ורבותיי, זהו כבוד גדול בשבילי בתור ראש המחלקה למדעי מחשב של האוניברסיטה המארחת לפתוח את יום העיון הזה לזכרו של אלן טיורינג. אני במיוחד שמח לראות אולם כל כך גדוש, ושעל אף חג הפסח המתקרב ובא הצלחנו להוציא אתכם מהכלים ולעניין אתכם ביום עיון שאני מקווה שיהיה מעניין במיוחד, ואני מברך אתכם על בואכם בשם אוניברסיטת בר אילן. אני מקווה שעל אף סדר היום העמוס תמצאו גם כן זמן לטייל קצת בקמפוס היפהפה שלנו שנמצא פה בדיוק מאחורי הכיכר. אוניברסיטת בר אילן חרתה על דגלה מסורת של מצוינות, ואין לנו דוגמה מובהקת יותר מאשר אלן טיורינג, שאת יום הולדתו, בעצם את שנת הולדתו המאה אנחנו מציינים כאן, כדי להמחיש לנו מצוינות מהי. אכן הוא נחשב לאחת מהאבות המייסדים של המקצוע שלנו, ואנחנו חייבים לו הרבה, וההישגים שלו הם ראויים במיוחד לנוכח העובדה שהוא השיג אותם בחיים שלצערנו היו קצרים מדי. הדוברים אחריי עוד יפרטו אודות האיש ופועלו, ולי רק נותר לאחל לכם יום עיון פורה ומהנה וחג שמח לכולכם.